אנחנו מתחילים. אז המשימה שלנו בעצם הייתה מרפאה, שזו מרפאת שגרה, במחנה פליטים שנמצא בקישינב שבמולדובה. בעצם פליטים שמגיעים מכל רחבי אוקראינה, התחנה הראשונה שלהם אחרי שהם עזבו ונמלטו מהבתים שלהם, אחרי נסיעות ארוכות של לפעמים יממה שלמה ולפעמים יותר מיממה, התחנה הראשונה שהם מגיעים אליה זה בעצם ההאב, כמו שקוראים לזה, בקישינב. הגיעה אלינו אימא עם ילד, אני חושבת, פחות מגיל 3, שככה לא רצה לאכול, כן רצה לאכול. האימא הייתה מאוד בלחץ שהילד יאכל, וארטיום המקסים, חווה שלנו במרפאה, פשוט התיישב עם הילד, עם איזושהי מכונית קטנה כזו, ואמר לו, הוא פשוט ישב איתו במעין חצי משחק, ולא עזב אותו עד שהילד סיים את המרק. בסופו של דבר, כולם היו מרוצים, הילד סיים את המרק, קיבל מכונית, האימא הייתה מאושרת שהילד אכל, וארטיום כמו ארטיום, מלאך עם מדים של מדה, שפשוט דאג להאכיל את כל מי שלא רצה לאכול, או מי שלא יכל לאכול. הוא ישב ממש כמעט 40 דקות עם אדם מבוגר עיוור, והאכיל אותו עם כפית. באחד האוטובוסים שהגיעו, אני פגשתי את ילנה. ילנה נמלטה עם שני הילדים שלה, עם הבת הגדולה שלה לדה ועם הקטן שקוראים לו מקסים. פגשתי אותה ממש ממש בכניסה של האוטובוס. הצעתי לה עזרה עם העגלה או עם הילד או עם משהו מהם, ואז הם מגיעים אלינו לאב. ומשם בעצם נרקם איזשהו סיפור מדהים שמאוד יקר לליבי. אני חושבת שאין מישהו במרפאה שפספס את את האהבה הגדולה הזאת שנוצרה ביני ובין מקסים. ילנה רגע יכלה ככה לשבת ולהירגע ולאכול. ילנה ביקשה לצלם תמונה שלי עם הבן של המקסים, ששנינו מאוד חייכנו, והוא צחק והוא אכל, וזה היה מדהים. ובעצם יום או יומיים, יום למחרת, ביום למחרת, ניגש אליי אדם יחסית לא צעיר, ומראה לי תמונה שלי, ושואל אותי אם זו אני. אני מסתכלת עליו, אני אומרת לו, כן, מה? לא הבנתי מאיפה. אז הוא אומר לי, זה הנכד שלי בתמונה, וילנה זו הבת שלי. אז זה היה רגע מאוד מאוד מרגש. והיום הם נמצאים במדינת ישראל. אנחנו נשארנו בקשר. אני באמת אקח איתי מהמרפאה במולדובה וממש לכל החיים. Прибыли мы в большой зал, где было очень много людей. Опять же, мы были самые-самые маленькие. Все знали нашего малыша. Максим Сергеевич Коробкин. Все уже знали, все уже с ним здоровались. Первый, кого он встретил и с кем он подружился с первого взгляда, это был представитель Давита Дом Валерий. Потрясающий человек с открытой душой, с улыбкой на лице, с огнем в глазах. Она сразу привлекла нашего малыша внимание. Мы любим красивых девушек, что скрывать. Вот, ну хоть действительно человек, к которому мы сразу потянулись. Я не знаю, если бы не она, ее моральная поддержка, потому что на каком-то этапе куча людей, эти очереди, это время ожидания, малыш кричит, он устал, он хочет лечь, он хочет кушать. У меня просто на каком-то этапе не выдали, сдали нервы, у меня, ну, просто эмоции уже взяли край. И Лерочка нам, мне помогла, она и малышом поигралась, и Ладуша там уже отвлекала, и работники оказали первую помощь, дали лекарства, и меня немножко оно успокоило. Вот, мы были вместе, спасибо громаднейшее, если бы не они, я бы, наверное, просто чокнулась. באמת כשיצאה המשימה השנייה והייתה את ההזדמנות לצאת, מהר מאוד הרסתי מזוודה, הודעתי לכולם, אני חוזרת, אני טסה, שלום, ביי, מאושרת עד אין לתאר. והגעתי למחוז מיקולאיב, לעיר מיקולאיב. ובקו השני, אדם, בן 47, שיצא מהבית,
פשוט להביא מים ולחם. ובדרך חזור התחילו הפגזות של טנקים רוסים והפגזות של טילים, ונקטעה לו הרגל. אז הוא שוכב באמצע הכביש, בעצם כשהרוסים ממש כמה מטרים ממנו, ויש חילופי אש בין הצדדים, ואנחנו מנסים להתחיל להבין איפה הוא נמצא. אנחנו מקבלים, מעבירים את הדיווח חזרה לחמל באודסה של ICRC, כדי לקבל בעצם אישור, מה שנקרא green light, בשביל להגיע אליו. ואנחנו לא מקבלים את האישור הזה. עכשיו, השיחה הראשונה הסתיימה בזה של תחזיק מעמד, אנחנו בדרך. בשיחה השנייה שאני מרימה אליו, אני מנסה להבין אם יש לו יכולת ליצור קשר עם מישהו שיבוא לחלץ אותו קצת אחורה. אני לא אומרת לו שאנחנו לא יכולים להגיע אליו, כי אני מבינה שהוא יאבד תקווה ולא תהיה סיבה להילחם יותר. בסך הכל, היו 5 שיחות כאלה. כשבשיחה האחרונה הוא כבר בקושי נושם, אני שומעת אותו ממש מדרדר לי בטלפון מרגע לרגע. אני חנוקה מדמעות באותם רגעים. אני לא רוצה לשמוע ולראות אף אחד, רק למצוא פתרון שמישהו יבוא לקחת אותו משם, שמישהו יוציא אותו. ואז בשיחה האחרונה אני מבקשת ממנו, אני מתחננת בפניך, תחזיק מעמד, מישהו בדרך. והשיחה מתנתקת. במשך שבועיים אני מסתובבת עם הרגשה מאוד קשה, סביר להניח שאני האדם האחרון שהוא דיבר איתו, בעודו בחיים, כשיש לו אישה וילדים, והוא בסך הכל הלך להביא לחם ומים, ונקלע לסיטואציה של הפגזות. והסיטואציה הזאת של ההפגזות היא תמידית. אז אתה לא באמת יכול להגיד, אוקיי, אני אצא אחר כך. זה משהו תמידי. הם לומדים לחיות תוך כדי כל הדבר הזה. ביום חמישי כשהגענו לארץ, התקבלה הודעה מנור, שויטה העבירה אליי. שהבחור חי. אני הייתי תוך כדי נהיגה כששמעתי את זה, וברגע שגיליתי שהוא חי, אני פשוט התחלתי לפקוט מהתרגשות, מההבנה ש... וואלה, כנראה עשיתי משהו נכון. המשימה שלי הייתה, בעצם במשלחת הזאת, להצטרף לצוותים הרפואיים של ICRC, שזה ארגון הצלב האדום הבינלאומי, בתוך עומק אוקראינה. זאת אומרת, העבודה שלנו התמקדה יותר לא בגבולות של המדינה, אלא בפנים, באזורי מלחמה, אזורי לחימה, אזורים לאחר בעצם התקפות כאלה ואחרות. ולהיטפל באנשים בעצם שנפגעו מההתקפות האלה. ואחד הדברים הייחודיים שאנחנו, הצוותים בעצם שמגיעים להיכנס לתוך אוקראינה, זה שאנחנו צוותים הם מיומנים מהארץ. אנחנו יודעים להתאים את עצמנו לכל סיטואציה שתהיה, לכל התקלה שתהיה לנו. וכשעברנו את הגבול, כבר נכנסנו לתוך אוקראינה, למרות שזה ידענו שהאזור הזה הוא די בטוח, הוא די... שקט יחסית, כל התדרוכים על בעצם על מוקשים בשוליים ואסור לעצור ומגיע למחסום להוריד את החלון, אסור לדבר, צריך שהדרכונים יהיו בעצם בשלוף ולא להיכנס לתיקים, ממש ממש כמו בסרטים. ומיד שהגענו, כמה דקות אחר כך התחילו אזעקות שנמשכו בערך 3-4 שעות, שבמהלך הזקות האלה היו ביניהם היה איזו הפסקה, ואז שמענו פיצוצים מטורפים. אתה כל הזמן בסטנדבי, אתה כל הזמן בכוננות, אתה כל הזמן... אתה מחכה לדבר הזה שיכול לקרות. היה לנו סיפור של... שפעם אחד הגענו בעצם לאותו מקום, ואמרו לנו שלעצור כרגע עם טיפול של... עם הפינוי בעצם של פליטים, ולהמשיך לבית חולים. כי זה הבית חולים שנשארו שם בעצם, בבשטנקה נשארו שם 2 חולים האחרונים, שאחד מהם בעצם עם שבר בצוואר ירך מאוד מורכב, שהם לא יכולים להזיז אותם לבד, הם צריכים את הסיוע שלנו. אבל בכל מקרה שלקחנו בעצם את 2 הפצועים האלה, ביקשנו אישור מיוחד והמשכנו למקום הזה שהם עוד פליטים, והם עשנו עוד פליטים איתנו. לא אכפת לזמן, לא אכפת מה יכול לקרות עוד שעה. זה לא עניין אף אחד. באותו רגע שאתה נכנס לאזור הזה ואתה רואה את מה שאתה רואה, אתה חי את השנייה הזאת. ש...
שם עבדנו עם ICRC. ICRC זה בעצם הצלב האדום הבינלאומי שעוזר בכל מיני אזורים שהם קטסטרופליים של מלחמה. כך יצא, הגענו לאוקראינה. אז משם בעצם נסענו עם צוותים של ICRC לאוקראינה לבצע משימה של בעצם פינוי נכים מאזורים שהם יותר מסוכנים, יותר באמצע הלחימה, בוא נגיד ככה, לאזורים שהם יותר בטוחים. ובנוסף לזה גם עשינו הדרכות של עזרה ראשונה לאזרחים, לחיילים. במיקולאיב כבר התחלנו יותר עם המשימות, שהמשימות בעצם כללו פינויים של אנשים פצועים, העברת מים, כי במיקולאיב הם ניתקו להם את המים מהחודש הראשון של המלחמה. ומשם ממש נכנסנו לנקודות חמות, בשביל להוציא נכים שהם לא מסוגלים ללכת, לא מסוגלים לשבת, בנסיעות של אלפי קילומטרים, בשביל להוציא אותם משם לאזורים יותר בטוחים. זו אווירה מאוד אחרת, וזו תחושה של בעצם קיום שאתה חי, אבל אתה גם שומר על הביטחון וגם עוזר לאנשים. זו תחושה פשוט נהדרת. אז אנחנו כמד"א יצאנו כאגודה לאומית בעצם לסייע שם במולדובה במשימת העברת פליטים מאוקראינה לקישינב. בעצם מהצלב האדום הגרמני הגיעו פרמדיקים שהם נהגים יחד עם האמבולנסים שלהם. אנחנו הגענו חובשים ופרמדיקים של מד"א והיינו אמורים לעבוד בצוותים שם. המטרה שלנו הייתה כמובן להיות כוח רפואי, אבל גם השתמשו מאוד בעניין שאנחנו דוברי בעצם רוסית, עברית, אנגלית. הגרמנים ידעו רק אנגלית וגרמנית כמובן. אז אנחנו בעצם היינו אחראים על כל מה שקשור לתיווך ולתרגום ובעצם ליצור שזה יהיה אפשרי בעצם להעלות את הצרכים של האוכלוסייה ואת הצרכים של הפליטים והמפונים ובעצם לתווך אותם אל הנהגים או אל ה-ICRC הלאה. מקרה אחד שזכור לי מהמרפאה, שככה אני אספר אותו, זה שדוקטור מרינה היה לנו מטופל שהגיע בעצם מטופל, הוא היה סיעודי והוא היה עם דלקת בשתן והוא היה כבר יומיים עם בעצם עירוי של אנטיביוטיקה לווריד, ודוקטור מרינה ניגשה אליי וביקשה אם אני יכולה בבקשה איכשהו לנסות לשכנע אותו לעבור לאנטיביוטיקה בעצם בכדורים, כי הוא פשוט לא מוכן לשמוע. באתי, התיישבתי, ממש ירדתי פיזית לגובה העיניים שלו, כי הם ישנו בעצם על מעין מיטות כאלה נמוכות. קרש, מזרון, זה היה בעצם המיטות שם, המון כאלה. אז ממש ירדתי פיזית לגובה לידו ודיברתי איתו, הכנתי לו תה, נתתי לו עוגיות, ובסופו של דבר הצלחתי לשכנע אותו לקבל את הכדורים באנטיביוטיקה. אז זה היה מעין איזשהו רגע של הצלחה, רגע שהוא אפילו קטן כזה, של למנוע ממנו את הסבל של להמשיך לקבל דרך הווריד ולתת לו איזשהו טיפול שהוא קצת יותר, שיהיה לו קצת יותר נוח ונעים. זה באמת היה רגע מדהים, ובכלל לראות את כל צוות המרפאה עובד שם, אם זה דוקטור מרינה או דוקטור אבירם, שכל היום היו שם והיו צריכים לתרגם מכתב יד באוקראינית, שהם אפילו לא תמיד הבינו, לתרגם את זה לעברית בשביל להבין איזה מחלות רקע, איזה תרופות צריך לתת. ובאמת כל אנשי צוות המרפאה, רומן שהיה אחראי על המרפאה, וכל היום רק התרוצץ, רק להבין איך אפשר לעזור עוד ואיך אפשר לסייע עוד ואיך אפשר לארגן את הדברים בצורה יותר טובה. וכמובן כל שאר האנשים שהיו שם. הגענו לאוקראינה ואני חושבת שלקח לי בכלל אפילו רגע להבין שאני באוקראינה, כי כשאתה נכנס הכל שקט בהתחלה ויש נופים והכל ירוק ויש נהרות ונחלים, ועם זאת ממשיך להתקדם ויש צ'ק פוינט ויש עוד צ'ק פוינט, זאת אומרת פשוט שקי חול או שקי חול וחיילים שעומדים שם, ורואים שבצד חופרים בעצם מנהרות בעצם כדי שוחות בעצם לחיילים. אז המשימה השנייה בעצם שאליה יצאתי שבועיים אחרי שחזרתי לארץ הייתה שוב משימה של ה-ICRC בתוך אוקראינה, שזה כבר לא העברת פליטים החוצה, למרות שגם המשימה הזאת המשיכה מתוך אוקראינה. הצוות שבעצם איליה ויגל שיצאו איתנו מתוך המשלחת הם המשיכו לבצע העברות מאודסה לקישינב, פשוט הם עשו את זה מתוך אוקראינה. ואנחנו בעצם הגענו לסייע לאנשים שם, לאוכלוסייה המקומית, לקהילה המקומית. כשאנחנו הגענו, בעצם ידענו שאנחנו מגיעים למיקולאיב, אמרו לנו, אתם מגיעות, אין מים. בסדר, אל תצפו למקלחות, אל תצפו לשטוף ידיים, אין מים. אז באמת הגענו למיקולאיב מהבוקר, משעות מאוד מוקדמות של הבוקר ועד הערב, רואים שם תורות מטורפים של אנשים
שעומדים עם דליים, עם בקבוקים, עם כל מה שניתן בשביל בעצם למלא מים. אז הברזים האלה בעצם הצילו את האנשים האלה, אבל עם זאת זה היה המתנה ארוכה. זה לקח בעצם, אנשים יכלו לעמוד גם שעה ושעתיים ושעתיים וחצי ושלוש בשביל למלא בקבוק של מים, ובין אם זה ילדים קטנים ובין אם זה קשישים. אז באמת באחד מהפעמים שהיינו שם קראו לנו, קראו לוולרי יותר נכון, ואמרו שממש במרחק של כמה מטרים משם מישהי התעלפה, אז הם כמובן רצו אליה, והם באמת הבינו שהיא ככל הנראה התייבשה מהעמידה הזאת בתור למים, אז הם ניגשו אליה, היא לא רצתה איזשהו טיפול רפואי, אז הם באמת רק היו שם, עזרו לה לקום, להתאושש, לשתות קצת מים, וליוו אותה בעצם אל הבית שלה. חלק אחד שהיה מרגש בשעות החשיכה האלה, וכשהיינו עושים את הישיבות הצוותיות, זה שאני ווולר יצאנו ואמרנו, טוב, אנחנו הולכות להדליק רגע נרות שבת, ודווקא בחושך הזה של מיקולאייב, משהו באור של הנרות שבת האלה יאיר אפילו יותר, ונתן איזושהי תחושה של חיבור, וזה משהו שקצת חיבר חזרה אל הארץ ואל המקום ממנו באנו. אני התחלתי בתור מוקדן, במוקד אוקראינה, שהוקם במגן דוד אדום. וכבר משם התחלתי לשמוע את הסיפורים. כבר שם התחלתי לשמוע את אותם אנשים באים ואומרים את מה שקרה להם. אם זה קרובי המשפחה שנאבדו במריופל, אם זה ניתוק קשרים, אנשים שמספרים שהופגזו להם הבתים, הרכבים, וברגע שהרגליים שלי נחתו שם, הרגשתי שייכות. ידענו לדבר עם המטופלים, ידענו לשמוע את הסיפורים שלהם, ולכל מטופל היה סיפור. באותו אזור שהבחור הזה גר, אין חשמל, אין מים, אין גז, אין דרך באמת לקיים אורח חיים בסיסי לחיים שאנחנו חיים היום. וכדי להכיל את המשפחה שלו, הוא היה בחור באזור שנות ה-30 לחייו, הייתה לו אישה וילדה קטנה. אז הם היו מבשלים בחוץ. באותו לילה טרגי, באמת, אני לא יודע איך אפשר לתאר דבר כזה, נפל עליהם במהלך הבישול ארוחת הערב, נפל עליהם טיל, וכשהבעל חזר להכרה, הוא גילה שאשתו והילדה נהרגו במקום. עכשיו, הבעל היה בפנאומטורקס, שבר בכתף שמאל. זה בן אדם שלא היה מוכן לקבל משכך כאבים אחד במהלך כל המסע, עד באמת הרגע שהוא כבר לא יכל יותר להזיק את עצמו. אפשר לחיות בלי אוכל, אבל אני לא חושב שאפשר לתאר בעל אוהב, שמאבד ברגע אחד, ברגע שהוא מכין ארוחת ערב לאישה ולילדים שלו, את שניהם. הוא פשוט איבד את כל הדברים החשובים שהיו לו, ראו לו את זה בעיניים. הוא איבד את כל הדברים החשובים שהיו לו, שהוא אפילו לא רצה משכך כאבים, כי שום דבר לא באמת ישכך את הכאב שהוא חווה באותו הרגע. זה הכניס המון פרופורציות. אז ברגע ששמעתי שיש משימה לנסוע לאוקראינה או למולדובה, אז עוד לא ידעתי לאן נוסעים, ישר אמרתי, אני רוצה להיות שם. כי בעצם רופא צריך לעזור לאנשים, לא משנה איפה הם נמצאים. ולכן התנדבתי לנסוע, ואני חושבת שזו זכות גדולה מאוד להיות חלק ממשלחת מד"א ולעבוד עם אנשים מקסימים שעבדתי איתם. והכרתי אותם במהלך מסע. אנחנו היינו סבב שני של מרפאה במולדובה, בקישינב. טיפלנו בפליטים והבאנו מהארץ המון ציוד רפואי. הבאנו תרופות, הבאנו אולטרסאונד, והקמנו שם מרפאה שהייתה מרפאה פלוס. היינו יכולים לבצע שם בדיקות מורכבות, כולל אקו לב, אבחון קרישי דם ברגליים, ולעשות בדיקות דם מכל הסוגים הנדרשים במיון. ואנשים, לדוגמה אלה שהגיעו ממריופול, הם היו במרתפים ובמקלטים במשך יותר מחודש. הם לא יצאו משם, לא ראו אור יום, ואני כבר לא מדברת על טיפולים רפואיים ועל תרופות. פציעות שראינו זה אנשים שנפלו בדרך למקלט או שרצו, ששמעו אזעקה. ראינו אנשים עם שברים בצלעות, ראינו גבר מבוגר עם המטומה ענקית מזוהמת ביד, שגם הצלחנו לפתוח את האבסצס במסגרת המרפאה, וראינו אנשים שגם זקוקים למילה טובה, לא רק לטיפול רפואי.
זה מה שעשינו שם בעצם. שבעצם משהו שלא מצופה ממרפאה כל כך קטנה, הצלחנו לעשות כמה דברים. הבחנו אישה אחת מבוגרת שהייתה בנסיעה מאוד ארוכה, יותר מ-15 שעות, ורגל אחד מאוד מאוד התנפחה. אז היה לנו דופלר שבעזרתו הבחנו קריש דם ברגל, והיא מיד קיבלה טיפול במדללי דם, משהו שמרפאה רגילה לא יכולה לעשות. הייתה לנו אישה עם אנמיה, יכולנו לעשות בדיקת דם ולבדוק שהמוגלובין שלה היה מאוד נמוך, המוגלובין 7, ולא הייתה לנו תרופה מתאימה לתת לה, היא הייתה צריכה ברזל תוך ורידי, אז בעצם חיפשנו בעיר קישינב איפה אפשר לקנות ברזל תוך ורידי. בסופו של דבר מצאנו משהו, איזה תכשיר שלא קיים בארץ כבר שנים, אבל קנינו אותו ונתנו לאישה הזאת, והיא כבר הרגישה אחרי יומיים יותר טוב. פגשתי אותה דרך אגב במטוס, חזרה לארץ, שטסתי לארץ, כן, הלחיים שלה היו הרבה יותר ורודות. זאת זכות גדולה להיות חלק מארגון מד"א, ארגון שמציל חיים, ואני מרגישה גאווה גדולה שאני חלק מהארגון הזה. הצלב האדום האוקראיני זיהה יחד עם ICRC, זיהו בעיה מאוד מאוד רצינית. שהרבה אנשים, אני חושבת שמעל 400 אלף איש ברחו מאוקראינה למולדובה, אבל בעלי מוגבלויות ונכים לא יכלו לברוח. כי הדרך עצמה, המסע עצמו היה מאוד מאוד מפרך ומאוד מאוד פיזי. והוא כלל גם הליכה רבה ברגל, גם עלייה לאוטובוס, גם ירידה מאוטובוס, הליכה נוספת ברגל, ונכים ובעלי מוגבלויות לא יכלו פיזית לעשות את המסע, מה שגרם בעצם לפרידה נוספת במשפחה. תחשבו שגברים צעירים וגברים בכלל נאלצו להישאר, לא יכלו לצאת את אוקראינה. בעצם מי שיכול היה לברוח זה נשים, ילדים וקשישים. ותחשבו שגם אם היה נכה או נכה שיכול היה לצאת, הוא לא יכול היה, כי הוא פשוט פיזית לא יכול היה לעשות את זה. חיפשו בתנועת הצלב האדום מי יכול לעשות את המשימה הזאת, מי יש לו את היכולת הרפואית מצד אחד הגבוהה, מצד שני דובר רוסית. ומגן דוד אדום היה מועמד די טבעי לדבר הזה, באמת התבקשנו לסייע, והקמנו יחד עם ICRC ויחד עם החברים מהצלב האדום הגרמני והצלב האדום האוקראיני, צוותים משותפים. הצלב האדום האוקראיני זיהה את האנשים האלה שצריך היה להעביר אותם, העביר אותם מאזור מיקולאייב, שזה אזור שהיה מופגז, לאודסה, שאזור שהיה קצת פחות מופגז, וצוותים שלנו נסעו באמבולנסים של הצלב האדום הגרמני, בשיירות, יחד עם הצלב האדום הגרמני, מקישינב במולדובה, חצינו את הגבול באזור אודסה, נכנסנו פנימה, אספנו את הבעלי מוגבלויות האלה, יחד עם בני המשפחה שנשארו ללוות אותם, בדרך כלל זה בן אדם אחד, וחצינו חזרה את הגבול למולדובה. זה מסע של בערך 8 שעות, מאוד ארוך, גם פיזית, גם נפשית. כמו שהחברים האחרים תיארו קודם, הרבה פעמים פחד מלא נודע, בצד המולדובי של העניין פחות כמובן, אבל ברגע שחוצרים לצד של אוקראינה זה כמו סרט של מלחמת העולם השנייה בצבע. מצד אחד ההבנה שאנחנו נכנסים למלחמה, וכמובן שיש בזה סיכון, כמו שבוודאי חלק מהאנשים תיארו ושמעו, היו אזעקות כל הזמן, חלק מהאנשים ישבו במקלטים שעות, ההפעלה, עוצר, אין מים, אבל באמת בטיחות וביטחון היו אחד הדברים הכי הכי משמעותיים בהחלטה על יציאה למשימה, והרבה פעמים משימות פשוט התבטלו בגלל שהבינו שאנחנו עלולים להיות חשופים לאש. להדריך עצירת שטף דם מישהו שסתם רוצה לדעת זה חשוב, אבל להדריך עצירת שטף דם מישהו שמחר עלול להיות מופגז זה משהו אחר לגמרי. אני מאוד גאה באנשים שלנו שלקחו חלק בפעילות הזאת. חלק מהמענה שמד"א נתן לפליטים באוקראינה היה להצטרף לבית חולים שדה הרשמי של מדינת ישראל. 5 נציגי מד"א לקחו חלק בדבר המדהים הזה. כולם נמצאים באותו מקום, מדברים שפות שונות, מבטאים שונים, העדפות שונות באוכל, תחומי עניין שונים, אבל מאוד מאוחדים בשביל מטרה אחת, כולם ביחד, בשביל לעזור לבני אדם סובלים, עם תושייה רבה, עם יצירתיות רבה. אני חושבת שהצגנו את מד"א בכבוד בדבר הזה,
והעובדה היא שמבקשים שנחזור. ביום אחד ניגש אליי ה-Head of Mission, שזה ראש המשימה בעצם, ב-ICRC, ואומר לי, תקשיבי רחלי, אנחנו צריכים 3 אנשים שיכנסו פנימה. לתוך אוקראינה, לתוך מיקולאייב, שזה היה אזור מופגז, ויעשו משימות של טיפול ופינוי בפצועים. הכל היה מסודר, ועכשיו נשאר לי רק בעצם לשבת עם האנשים ולשאול אותם מי מוכן להיכנס ל-war zone, באזור מלחמה אמיתי. ולא בשוליים אודסה כמו שאנחנו עשינו גיחות וראינו שאומנם באודסה מרגישים מלחמה, אבל היא יחסית שקטה. מיקולאייב, שזה היה אזור חם. אני כותבת לכל הצוות, חברים נפגשים. בראש אני אומרת, אם הבנות, היו לנו 3 פרמדיקיות מדהימות, שרלוט, ויקי, מבחינתי הם היו העדיפות להיכנס, כי הם הפרמדיקיות, אבל אני צריכה מתנדבים, בוא נראה מי יהיה מוכן להיכנס. ואני אוספת את הצוות, ואנחנו מתיישבים שם במעגל, ואני אומרת להם, טוב חברים, התבקשנו לידי ראש המשלחת, לבחור 3 אנשים, שנכנסים פנימה למיקולאייב, לא הספקתי להגיד מיקולאייב, לא הספקתי לסיים את המשפט, והם 3 קופצים, כולם רוצים להיכנס פנימה. ואני אומר, זה תרחיש שלא צפיתי, הם היו 5 ואני צריכה להכניס 3. ובאמת, כולם, ללא יוצא מן הכלל, הציעו את עצמם להיכנס פנימה, ללא נודע הזה, לאזור המלחמה הזה, כדי לעזור כמה שיותר ולמי שיותר. ומי שהכי צריך אותי, לראות את כל הדבר הזה, את 30 ויותר מ-35 אנשים שהלכנו למשימה באוקראינה ובמולדובה. אנשים שאמרו, נעשה ונשמע, אני רוצה לנסוע, עכשיו תגידו לי מה המשימה שלי. לא שאלו שאלות, לא איפה נגור, לא מה יהיה לנו לאכול, לא מה תיתנו לנו. קודם כל תשלחו אותנו, ואחר כך תגידו לנו מה עושים. כל רגע שהיה להם פנוי, באו לשאול אם יש איזשהו דבר שאנחנו יכולים לעזור. לא חיפשו לנוח. השאירו משפחות, מקומות עבודה, התחייבויות, ופשוט נסו לצאת למקום אחר לגמרי בעולם בשביל לעזור לאנשים. יחד עם החברים שלנו מהצלב האדום הגרמני, ה-ICRC, הצלב האדום האוקראיני, בקישינב כתב משורר יהודי את השיר "שחקי, שחקי". כי אני מאמין באדם. ולראות מה שקורה באוקראינה לפעמים זה מערער לך. עודי מאמין באדם, באדם מאמין. לראות אמהות שברוכות עם ילדים על הידיים, זה מראות שיצא לי לראות במחסומים. לראות אמא שיוצאת עם ילד קטן על הידיים ותיקים. ואתה מנסה לחשוב רק מה עבר על האמא הזאת, כמה זמן היא הולכת בדרך. עוד באדם מאמין, והאימא הזאת שבאה אלינו ובאיזשהו שלב מבקשת מים. זה היה הרגע שאותי לפחות שבר. לראות את כל הדבר הזה, את כל הקושי הזה, את כל הסבל האנושי הזה, שבני אדם גורמים לבני אדם. כשאתה רואה את אנשי מד"א מתגייסים בצורה כל כך חד משמעית כדי לעזור, בלי שאלות, פשוט כדי לעזור לאנשים אחרים, זה לשים סימן קריאה על השיר הזה. כן, עוד האמין באדם. אלה הפנים הטובות של בני האדם. אני מאוד מאוד גאה להיות חלק מהארגון הזה, שמשקיע את הזמן, את המשאבים, את הכסף, את כל מה שאפשר. ואני גאה בכל אחד ואחד מהאנשים שהוא חלק מהמשימה הזאת. אי אפשר לעשות סרט עם 35 אנשים, אז הסרט הזה זה בשבילכם, כדי שננסה להעביר אפילו בקצת את מה שעשיתם, את מה שהייתם, ותודה רבה לכם. אנחנו מתכוננים לטקס. שלום עליכם, שלום עליכם,
הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם.